אליאס אינברם, שלום, לילה טוב לך. שלום, שלום. פעיל חברתי. אליאס, הזמנו אותך כדי שנצפה ביחד עם הצופים שלנו בקטע שמתפרסם היום. זה מתוך הסרט הדוקומנטרי המועמד שישודר ב-YES דוקו בשבוע הבא. הזמן הוא 2015, בחירות 2015. המצלמות נכנסות אל תוך המטה של כולנו, והנה מה שקורה שם. 14 יום. אוקיי, 14. יש לך שתי מקומות שמתחרים עליהם שלושה אנשים. אוקיי, 12, 14 מתחרים. צחי, אתיופי ודרוזי. נכון. צחי, אתיופי ודרוזי. עכשיו איזה דרוזים יש לנו? חתם בתמונה מבחינתכם? מה שמשה רוצה, יש לו דרוזי שרוצה שתהיה. יש למשה דרוזי? הכל דבר. אנחנו נשבת את הכסף. מה אתה חושב? אני חושב 12, כל אלה זה קישוטים, ולא ממנו שום דבר בפנים, זה אמיתי. היחיד שאמיתי, כל אלה זה קישוטים שראינו שלא מביאים מנדטים. גלנט לא מביא מנדטים. אז אתיופי, דרוזי יביא מנדטים. או רשימה אמיתית או לא, אני בעד רשימה אמיתית. כל הקישוטים האלה אני חושב שזה שווה לתחת, אבל אנחנו רוצים לרצות את עצמנו, לא רוצים את עצמנו. עד איזה שעה? זה מה שאני חושב. איזה בילות? זה אנשים אמיתיים. אם אתה מכוון גבוה, אתה רוצה לקבל 14 מנדטים, אתה צריך אנשים שיעבדו ביום שאחרי. דרוזי יעבוד? איזה יעבור? הוא בא לפה, הוא בא לתל אביב. אולי הוא בא סוחט אותנו באיומים, זה יעבור, איזה יעבור. צחי לא מוכר, יופי זה מסר. אתיופי, דרוזי, הקישוטים האלה שווים לתחת, סליחה על הביטוי. אני מחייך כי זה נראה כאילו שוק עבדים. יושבים בתוך מקלט ומתחילים לדון, לשים קישוט, לשים איזה, בגלל שזה מוסרי. קישוט זה אומר ככה בונים רשימה לכנסת במפלגה שהיא כמובן לא מפלגה דמוקרטית. נכון. אין בה פריימריז, כלומר יש מישהו שמחליט בסופו של דבר איך הרשימה תיראה, וככה נראה הדיון, ככה בוחרים אנשים. תראה מה הסיפור. הסיפור הוא כזה, כל מפלגה, גם אם היא מפלגת אופנה, חשוב מאוד שיהיה בה גיוון חברתי מסוים. חשוב שהיא תייצג את כלל החברה הישראלית. השיקולים פה הם מאוד מאוד מוזרים, כי השיקולים צריכים להיות האם האדם שהם רוצים להכניס אותו הוא מוכשר, הוא מנהיג, הוא קריזמטי, הוא בעל ידע רחב יותר. אתה מגיע לכנסת, אתה צריך לדעת על מה אתה מצביע, במגוון של נושאים. לכן, הרבה אנשים לפעמים לוקחים אתיופי, אומרים, הנה, יש לנו אתיופי. ואז מה זה אומר? אם יש מוכשר אחר שהוא רוצה להיכנס, לא במשבצת של אתיופי, כי אנחנו פה כבר, אתה יודע, עוד 140 שנה, כן? כמה אתה יכול להגיד אתיופי, אתיופי? אבל לוקחים אתיופי אחד, או אתיופית אחת, ואומרים, הדלת סגורה. אליאס, אבל אתה שומע את ההתייחסות גם כלפי האתיופים, וגם כלפי הדרוזים. הרי אומר שם אותו דובר בשיחה הזאת, מה, נביא את הדרוזי כדי שיסחט אותנו, כלומר, יהיו לו כל מיני דרישות, כלומר, נקודת ההתייחסות לאותם מיעוטים, לחלקם בחברה, לאותם קבוצות ולחלקם בחברה, היא פשוט מבזה. תראה, אם אתה חושב שזה אולי גזענות, אז זה לא. יש פה שיקולים טקטיים, אסטרטגיים, לא נכונים. זה מה שאני בא להגיד לך. אני קצת מופתע לשמוע את זה ממך, אני מוכרח להגיד לך. תראה, המילה גזענות זו מילה קדושה, שצריכים להשתמש בה בזמן הנכון, כשזה באמת קורה. פה זה שיקולים פוליטיים, של האם זה קישוט, האם זה מוסרי. אני חושב שהיום מפלגה צריכה לדאוג שיהיה לה מגוון חברתי. אליאס, אבל כשאומרים עליך ועל הקבוצה שאתה בא ממנה, שהם שווים לתחת, שוב אני מצטער על הביטוי, אבל זה הביטוי שהשתמשו בו שם. זה לא מרתיח אותך? זו מילה לא במקומה. כן. תאמין לי שזו מילה לא במקומה, אבל מפה ועד גזענות יש מרחק מאוד מאוד גדול. אוקיי. אבל המסר שלי שהוא כזה. אחד, כשאתה קולט מישהו ממגזר מסוים, אתה בעצם נועל את הדלת ממוכשרים אחרים נוספים. לפעמים אני יכול להיות במקום מסוים כישראלי, אני לא חייב להיות כאתיופי. אוקיי? זה נכון גם לתקשורת הישראלית, זה נכון במקומות עבודה, זה נכון גם בפוליטיקה הישראלית. מה שאני מציע ליוצאי אתיופיה, זה מעבר למחאות, או בנוסף למחאות שאנחנו עושים כל חודש, זה להתחיל להתפקד למפלגות המסורתיות, הדמוקרטיות. יוצאי אתיופיה, אם לא כולם, ברובם, הם ימניים. והם יודעים איפה להתפקד. זה הכלי החשוב ביותר. עכשיו, אני חושב שכחלון, אני מאחל לו קודם כל שיצליח להוריד את יוקר המחיה ואת יוקר הדיור,
אבל יש לו גם... גם את מפלס הגועל במפלגה, איך שזה בא לידי ביטוי בדבר, גם מפלס ההתבטאיות האלה. כן, אגב, דרך אגב, כל המפלגות האלה, שהן לא דמוקרטיות, הרבה פעמים, הם מגייסים אליהם, ממגנטים אליהם הרבה אנשים, ואז, ברגע האמת, כשמרכיבים את הרשימה, הם זורקים אותם קיבינימט אחרי שכבר עבדו. יש פה מתח מאוד בעייתי שאנשים נזהרים להתקרב. בוא, אתה יודע מה, אליאס, אני לוקח צעד אחד, כי גם מפלגות שהן דמוקרטיות, יכול שיקרו בהם אירועים מהסוג הזה. כלומר, העובדה שהמפלגה דמוקרטית או לא דמוקרטית לא בהכרח ערובה לכך שלא נשמע ביטויים מהסוג הזה. אבל מה שמעניין בהקשר הזה של כולנו, שפנינו הערב לדובר של כולנו, אומרת, מה אתם רוצים מאיתנו? תפנו לאנשים האלה שהיו שם ודיברו, אין למפלגה שלנו שום קשר לדבר הזה, וממילא גם הדבר הזה לא יושם בסופו של דבר. אנחנו לא רוצים לתת תגובה. זאת ההתייחסות לא, של כולנו. לא, אי אפשר לנתק את ההתבטאויות האלה מהמפלגה עצמה. הם היו חלק מהמפלגה. ברור. הם. גם נמצא שם אחיו של, של משה כחלון בחדר כשהדברים נאמרים. הם היו המנוע, כן, שהגדילו את, את התומכים, ולכן יש קשר ישיר בין המפלגה לבין מה שנאמר שם, אבל מפה ועד גזענות, אנחנו לא קופצים כל שני וחמישי גזענות גזענות. ההתבטאות לא במקומה. אני חושב שהמפלגות היום צריכות לדאוג לגיוון חברתי, מצד אחד, מצד שני, לא לסגור את הדלת אם יש אנשים שהם מוכשרים, אם יש כלכלן, אם מישהו שהוא מומחה במשהו, okay. אל תגיד, יש לי מהמגזר שלך ואני לא אקבל אותך. והנקודה השלישית והחשובה ביותר, זה אני אומר לחברה הישראלית, תתפקדו, תהיו מעורבים בפוליטיקה, אל תהיו פוליטיקאים, אין בעיה, אבל תהיו מעורבים בפוליטיקה ותשפיעו על הרשימה שנכנסת לכנסת, כי אנחנו צריכים תרבות דיבור חדשה במדינת ישראל. אליאס, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו הערב, תודה רבה לך, תודה.